Aloha, Lisa Oxican. אני פה בשבילך, בשנינו. אני אגיד את רוצה רק בטובתך שלי. אני יודעת. אני יודעת ואני מאמינה, וזה מה שמפחיד אותי. מה הוא מפחיד? כי אני לא יכולה לראות אתכם יחד בלי שהרוע ישתלט עליי, ואני לא רוצה את זה יותר. זה אף פעם לא יהיה שלי. אתה אף פעם לא תהיה שלי. זה בסדר, כי זה בול איך שזה צריך להיות.